סובה. מכה בדיוק. יופי, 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 עצור. אל תתקפל, תמשיך, אל תסתכל עליי. סטופ! אני מדבר איתך. סטופ! שם, בידיים החבלים. בוט! קלינץ', ארתי, הוא בא לך קלינץ'. עמידה, עמידה. שבור את הקלינץ'. שבור את הקלינץ'. תפיס לו. שבור את הקלינץ', יש לך יד אחת למטה. לא, תאבד את השיניים. בוט! שבור כיוון, תוריד ידיים. את הרגל הכיוון, תסתכל על המידה שלך. עכשיו, סתם, בוא בדיוק. שוב. לא באוויר, לא באוויר, שבור פנים. עוד אחד, עבוד, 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 תחיל אותו בפינה. עוד אחד. יופי, קח אוויר. קח אוויר, דניאל, תראה מהפושקיק. יופי. עמוק. שבור כיוון. עבוד עבודת רגליים. אקטיבי, שבור פנים. אקטיבי. תראה מהסופרמן, תראה מהסופרמן, שבור פנים. בדיוק, טוב מאוד, יופי. עבוד ראש גוף, גוף ראש. עבוד. תן טכניקה, עכשיו. קומבינציה ראשונה, קומבינציה ראשונה. יופי. בוא אליי. פשוט תהיה רגוע. פשוט תהיה רגוע. סיבוב שני! הופה! קומבינציות, קומבינציה, סתם נלחצת עכשיו. נסובב אותו לזה בעיר. אל תתעטר נגד לחבלים. אל תאבד קשר. הזעה ראשונה, לא לסובב את הראש. בוט! רוב אני נדע למעלה. אל תיגרר. חכה, אל תיגרר. איזי. איזי, עכשיו. איזי. איזי, קבל. סטופ! בוט! תן לי קומבינציה. סטופ! בוט! קומבינציה אחרת. גוף ראש. גוף ראש. יופי, זה היה יפה מאוד. יפה. בוט! סטופ! בוט! תן לי ג'ב לואו קיק, יותר לואו קיק, פחות עבודת ידיים, עבוד רגליים, יופי, עבוד רגל, רגל! שמור על הטווח, תוציא יותר רגליים, תן לראות יותר רגליים, אל תאבד קשר עין. שמור פנים דניאל, עכשיו, תן לי לואו קיק, בום, יופי, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, תן איי קיק עכשיו! יופי. יופי. סטופ! בוט! שמור פנים, עוד פעם. תן יד רגל, יד רגל, יופי. שוב. שם!
באמת. מזיז אותו כי רטוב פה, בסדר? רואי. רואי. מזיז אותו כי רטוב פה. יותר שילובי ידיים רגל, מסיים משפט ברגל, עובד יד, מסיים רגל. ראית עכשיו אתה בנסי? ראית את העמידה שם? של הרגל? יש לכם אותו נכנס. חבילות. יש לכם אותו נכנס, אותו חבילות. שמור על פסון. ברגע אתה תפסיק ממנו ככה. שמור על פסון, אני אזיז אותו, לא היה תיכנס לאן. תשמור על פסון. יש? סיבוב שלישי! בוקס! טוב, תמשיך קומבינציה! עובד בגב, בדיוק. סטופ! בוקס! קדימה, לך, בדיוק. דאבל אופי קצת. אחמד, אתה נכנס לקלינצ'ים. סטופ! נסה לשמור על הטווח, אל תיכנס לקלינצ'ים עכשיו. בוקס! קדימה, תשמור על הטווח. לא, זה היה טוב. קדימה. סטופ! סטופ! בוקס! תתחיל להסתובב. תתחיל קצת. עכשיו, בוא. תן לי דאבל, יופי, עוד אחד. טוב מאוד. שוב, ג'ב קוסה, מצוין. סטופ! בוקס! יופי של דאוקיק פנימי. טוב מאוד, טוב, אל תפסיק את הלחץ. מצוין, סתובב אותו לחבל. אל תחזיק בחבל. סטופ! בוקס! אג'רי, שבו ידיים, זה הסיבוב האחרון, זה הכי קשה עכשיו. קדימה, אני יודע שאתה עייף. סטופ! בוקס! שפור פנים, אל תסתובב. זה הרגע שלך, טוב. מצוין, שמור פנים. כנס לקלינץ'. בדיוק, כנס לקלינץ', תפוס חזק, תצמיד את הגוף שלך לגוף שלו, חזק, תעלה את האצבעות.